פרשת בעלותך, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות, ואהרון עושה את זה ומאיר את זה אל מול פני המנורה. ניסיתי להבין מה זה אל מול פני המנורה, מה זה מול. כשהסתכלתי על מקומות אחרים שכתוב מול, כמו למשל, גם הצון והבקר אל יראו אל מול ההר ההוא, זה מלפניו, מלפניו. וחשבתי שאולי באמת הנרות צריכים להעיר מהצד הקדמי, לפניה. אבל אז יש כמובן את פירוש חז"ל, שגם ההלכה נפסקה לפי הפירוש הזה, שפני המנורה זה הנר האמצעי, והנרות מאירות אל עבר הפנים שלה. זה המרכז, זה הפנים. והנר עצמו הפונה לצד מערב, לצד השכינה. אז זה הפירוש אל מול פני המנורה. עם כל הרעיונות האחרים, מה שנפסקה להלכה, נפסקה להלכה, זה הפירוש. אבל אם כן ניקח רק לצורך המשל, לפני המנורה, ואם כל אדם יש לו אור בתוכו, אז שיעיר את זה לפנים, שלא ישמור את האור שלו, את מה שיש לו לומר בעולם, להפיץ, לחמם, לשמח, שלא ישמור את זה מאחוריו, שיעיר את זה אל מול פניו. זה הדבר תואף. זה סיפור קצר מהעניין של ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אלה נרותיה. יש סיפור יפה על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שהוא אמר, הוא שאל, בעצם סיפור הוא שדבר תורה, הוא שאל, מה הכוונה ביעש כן אהרון? רש"י אומר, מלמד שלא שינה, איך אפשר לשנות שהקדוש ברוך הוא מבקש שתעשה משהו, ואז אהרון יעשה משהו אחר? זה לא יכול להיות. אלא אמר רבי לוי יצחק, להגיד שבחו של אהרון שלא שינה, אם היו נותנים ללוי יצחק להדליק את הנרות, אז מרוב התלהבות לשם ייחוד והתנדנדויות, הוא היה תופס את הנר ומצית את כל המשכן, וכל משכן היה עולה באש מרוב התלהבות. אבל אהרון לא שינה, עלה את האיפוק, בלי להתלהב יותר מדי, ולעשות בדיוק כמו שציוו אותו. אני מאוד אוהב את הדבר הזה שרבי יצחק אומר על עצמו, אני מכיר את הגדולה שלי, אבל אני מכיר גם כן בזה שזה יכול להיות גם כן לא טוב. והקריצה כלפי עצמו, זה משהו שמלווה אותי אצל רבי יצחק הרבה, אז גם שיהיה לנו כולנו למתנה. שלא שינה. שבת שלום.